אני פה זוכה לראות את הרבנית, ברוך השם, היו לנו ניסים גדולים שמודדנו לשם, ממשיכים להודות לשם, להגיד מזמור לתודה, להודות לשם הכי חשוב, על הניסים שהיה לנו, ושמעזור שנוכל ביחד עם הרבנית עד 120 פלוס, אמן, לעשות לעם ישראל, אמן, ברוך השם, בפרט עלי רוסיה, אוקראינה, בקצרין, והשם יעזור שבאמת הרב לוי יהיה בריא וחזק ושמח עד 120, יאריך ימים על ממלכתו, הוא ובניו בקרב ישראל, ויהודה ראש העיר החדש יצליח. בעזרת השם אנחנו נוסעים לשבת לקצרין כרגיל, בעזרת השם נעשה את השיעורים שלנו. כתוב בנועם אלימלך פרשת השבוע, וידבר השם אל משה אחרי מות. הצדיקים יכולים לבטל שלא יהיה מוות חס ושלום. כוח הצדיקים שרק יהיה לנו חיים טובים ומאושרים לנו ולכל עם ישראל, ונוכל לחסל את כל שונאי ישראל. אומרים, זה יותר נשמע ביידיש, עכשיו אסנוך ימתם, עכשיו אסנוך ימתם, אבל המשמעות בעברית זה בדיחה ביידיש, אבל זה המשמעות בעברית גם שהשבת אחרי חג עדיין יש לו מהשפעת החג. זאת אומרת שזה שבת אחרי פסח, זה שבת שיש את עדיין את הקדושה של פסח, עדיין זה את רצון אפשר לבקש, ושכחנו זה השבת מפתח. וואו, וואו. אז זה צריך לעשות מפתח, מפתח. למה באמת? רק אני צי בדברי אכל. נכון, שכחנו. שבת מפתח, וצריך לעשות, למה יפתח השם לך, איך מחל למנתניה, זה היה מברך תמיד, יפתח השם לך את אוצרו הטוב, השם יפתח לנו את כל האוצרות של השפע, בריאות, של בית וכל הישועות. למה באמת עושים שבת מפתח דווקא שבת אחרי פסח, לא שבת אחרי סוכות וזה? יש כל מיני ביורים באוהב ישראל וכולי. מה שאני חשבתי, שתי דברים. אחד, בגלל שביעי של פסח, זה היה קריאת ים סוף. קריאת ים סוף זה שידוכים וגם פרנסה. אז לכן, שבת אחרי זה, זה שייך לעשות מפתח של הפרנסה. עוד משהו, כי שבת אחרי פסח זה תמיד בספירת העומר, זה שבת של הגבורה. וגבורות גשמים, אז זה קשור לפרנסה. מצפון זה אביעתה, לכן השבת הזאת היא מסוגלת לפרנסה. ולכן זה לא רק המפתח שואל זה, גם כן להתפלל על פרנסה. ובפרט בליל שבת, תמיד בליל שבת מסוגל לפרנסה, כי בליל שבת זה גבורה. השם יעזור שנוכל באמת להמשיך לנו פרנסה, אנחנו צריכים הרבה כסף, מה שעלה לנו, כל הדברים שאנחנו עושים, מה שאשתי עושה, והדברים לא לרוסיה, זה באמת, זה הרבה הוצאות. אז השם יעזור לנו, שיהיה לנו פרנסה בשפע. אמן. ויהיה לנו בריאות הגוף. אמן. ועד 120 פלוס חיי נצח. אמן. שלא יחסר לנו כלום. אמן. והשם יעזור, שנוכל להמשיך בשיעורים, בהפצת תורה. והשם יעזור שנזכה לכל הישועות. אמן. ואני אשיר איזה שיר. עוד שבת קודש, אשתי אוהבת שירה, שיר איזה שיר. כתוב, כבדו את השבת, מי שמכבד את השבת מתעשר. גם כתוב, כבדו נשייכו, מי שמכבד את האישה, גם כן מתעשר. אז שמכבדים את האישה והשבת ביחד, זה דבר גדול, זה הייחוד הגדול שזה חוקים. וואו, הזכרתי שיש לי מתנה מארצות הברית עכשיו. וואו, השם. סוכריות. נכון, צריך להביא. שאני אוהב שוקולדים, וואו. צריך להביא את המתנה לאישה. תודה רבה. תודה. ברוך השם, צריך לכבד את האישה, וזה תלוי כל המזל של הבן אדם, כמה שמכבד את אשתו. שידוכים זה לא במקרה, שידוכים זה הקשר של הבן אדם בשמיים, גם כן, זה קשר נשמתי. וכמה שאדם מכבד, כתוב בגמרא, אני מזכיר את זה תמיד, הנושא את בת אחותו, עדיי דכתיב תקרא ואני אהנה. מסביר רש"י שזה לא, שזה לא דווקא בת אחותו. אם אדם אוהב את אשתו, אז מה שהוא מתפלל השם נותן לו.
כי פה תלוי כל המזל וכל התיקון של הבן אדם, רוחניות וגשמיות, הכל תלוי כמה מתנהג בקדושה וטהרה, כמה אוהב את אשתו, ולא רק מקבל נותן, זה עיקר לתת. ובעזרת השם, אז באמת אני לא הייתי בארץ לתת מתנה בחג, אז אני אתן עכשיו, הבאתי מה שיש לי, ותמיד האדם צריך לכבוד שבת אחרי החג, שזה כמו החג עדיין, ואני אשיר שיר לכבוד שבת מלכתה ולכבוד הרבנית המלכה, לכבוד שבת קודש. והשיר הזה עשיתי בזמנו על אתה קידשת את יום השביעי לשמך, מה שאומרים את זה בליל שבת בתפילה. אבל עכשיו שזה עדיין חודש ניסן, חודש הגאולה, אז נשיר את זה גם כן, נוסיף לזה גם כן מה שקשור לחודש הגאולה, מה שקשור לחודש ניסן. אתה קידשת את יום השביעי, את יום השביעי לשמך, תכלית מעשי שמיים, מעשי שמיים בארץ. אתה קידשת את יום השביעי, את יום השביעי לשמך, תכלית מעשי שמיים, מעשי שמיים בארץ. וברכתו מכל הימים, וקידשתו מכל הזמנים, וכן כתוב בתורתך, אוי בתורתך. היו ברכתו מכל הימים, וקידשתו מכל הזמנים, וכן כתוב בתורתך, אוי בתורתך. יפה. אז פה, אה, ברוך השם. אז פה מה אומרים את זה בליל שבת בתפילה? שאתה קידשת תכלית מעשי שמיים בארץ. זאת אומרת, אפילו ש... תעשה קצת ככה, שרואים את זה. לא, במסך שאתה רואה אין צבע, צריך הצבע שלך. זה בגלל השמש. אז נכון, השבת זה נברא האחרון, נכון? זה יום השביעי. השם ברא קודם כל יום ראשון, זה רק בסוף. אבל המטרה זה השבת. התכלית מעשי שמיים בארץ. מצד אחד זה תכלית שזה נברא בסוף. אבל מצד שני, הכוונה תכלית שזה התכלס של כל העולם, זה יהודים, שומרי תורה עם מצוות, ארץ ישראל, והשבת, שזה מקור הברכה, מקור הקדושה, כל המקור של כל דבר זה שבת. התכלס של מעשי שמיים, לא רק בארץ, גם שמיים, גם המלאכים שהם נמצאים בשמיים, זה לא התכלס. התכלס זה האדם היהודי שנמצא בארץ ישראל, שומר תורה עם מצוות, זה התכלס. ומתי היהודי הזה מקבל את הכוח? בשבתות וחגים. לכן אומרים בשבת, תכלית מעשי שמיים בארץ. וברכתו מכל הימים, זה יותר מבורך, זה יום סגולה, יום שפע. וקידשתו מכל הזמנים, זה יום הכי קדוש, שאפשר להגיש את הקדוש ברוך הוא. וכן כתוב בתורתך. כתוב שמה, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו, שזה גם מבחינה גשמית היום הכי מסוגל, מי ששומר את השבת, מי שלא שומר את השם ישמור, אבל יהודי ששומר שבת, וגם ויקדש אותו, זה יום הכי מקודש, לזכות לתורה ויראת שמיים, הכי מסוגל איך שומרים שבת, איך מענגים את השבת, איך מנצלים את השבת. זה השיר הזה עשיתי לפני הרבה שנים, וזה מה שקשור, זה מה שקשור לכל שבת. עכשיו לכבוד חודש ניסן הוספתי עוד כמה מילים מאמרי חז"ל שקשורים לחודש ניסן. אלמלא שמרו ישראל, שמרו ישראל שתי שבתות, מיד נגלין, מיד נגלין. אלמלא שמרו, שמרו ישראל. זה לא קשור, זה לא קשור, זה לא קשור. אלמלא שמרו, שמרו ישראל, שמרו ישראל שתי שבתות, מיד נגלין, מיד נגלין. בניסן נגלו, בניסן עתידין, בניסן עתידין. את
דין להיגאל בניסן נגלו בניסן עתידין בניסן עתידין עתידין להיגאל. זה עדיין חודש ניסן, עדיין אפשר, הגאולה יהיה בחודש ניסן, יכול להיות אחרי פסח גם, זה עדיין חודש ניסן. אני אספר משהו קטן, הייתי פעם בבן גוריון, ראיתי שם סרטון של איזה רב, אני לא יודע מי, אולי הרב אונסדורפר, אני לא יודע מי, איזה רב מגיע לרב מלובביץ' ואומר לו, אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגלין, אם כל עם ישראל או רוב עם ישראל ישמרו שתי שבתות מיד יהיה גאולה, מיד יבוא משיח. אומר הרבנים צריכים לצאת בכל קורא שעם ישראל יתחילו לשמור שבת ואז יבוא משיח. אז הוא אומר, נו, הרב מלובביץ' היה חכם, הוא הבין מה יעזור הכל קורא, הוא מספיק, הוא עושה מספיק בשביל שעם ישראל ישמור שבת, זה לא יעשה כלום מה שהוא יפרסם איזה מכתב, כי מי שלא רוצה לשמור שבת, זה שהוא יראה מכתב, זה יעזור? לא יעזור, צריך ללכת, לשכנע אנשים בעדינות, וככה זה. זה לא יעזור מה ש... מה ש... מה שהרבנים יעשו איזה מכתב, נכון? אם יעשה איזה מכתב שישמור שבת, אנשים יתחילו לשמור שבת? לא יעזור, צריך ללכת עם אנשים, לשכנע אותם. אז אבל הרב ראה, הרב ראה שהוא תמים והוא ככה זה, אומר לו אתה רב, תפרסם קרוז, תפרסם כל קורא. אומר אני פרסמתי אבל אף אחד לא ענה לי. אומר הרב לא צריך לענות לך, צריך לענות לקדוש ברוך הוא, צריך. אז אחרי זה הוא אמר לרב שהוא דיבר, הוא חיזק את הרב שהרב יצא נגד זה שמחזרים שטחים, ואמר דיברתי גם עם הרב מסתמר, עם הרב מקלויזנבורג, ושניהם הסכימו שאסור להסיר שטחים, זה גם לא תחנם וזה גם פיקוח נפש. אז השם יעזור, אנחנו רואים באמת שאריק שרון, שבגדול אם הוא היה יהודי או לא אני לא יודע, אבל הוא היה אדם טוב, אבל בסוף עשה שטות, עשה טעות חייו שהחזיר את עזה, ועד היום, הוא חשב שככה נשב איתם, נשלים איתם, ככה יהיה יותר סדר, הפוך, זה סיבך אותנו, ועד היום שלמים מחירים, רואים שאין שלום לרשעים אמר השם. צריך פשוט לעשות מה שצריך בתורה, אסור להחזיר שטחים ולעמוד על שלנו, ופשוט ארץ ישראל, עם ישראל וארץ ישראל לא קשור לטבע, שאנחנו נתנהג עם, בתיום עם הקדוש ברוך הוא כל דבר מה שהשם אומר, אז יהיה לנו ניסים ואף אחד לא יוכל עלינו. לו עמי שומע לי כמעט תווה מכניע, ובפרט הדברים של חוק, מה שכתוב בפרשת השבוע, חוקות התועבות, המצד הגאווה וכל השטויות, שאני לא רוצה להגיד מה זה, שזכרים וזכרים עושים גיים בכל ההומואים, כל הזה, שהם רשעים מרכב, כל הצרות הם מביאים על עם ישראל ועל כל העולם, שיש דבר כזה ולא מוחים, וגם רבנים לא מוחים בגלל פוליטיקה ועוד דברים, זה כל הצרות, אנחנו מוחים בשם כל ישראל, נגד כל חוקות התועבות, השם יעזור שנזכה מעכשיו שרק יהיה טוב לעם ישראל ונוכל לחסל את כל שונאי ישראל. קלי שעיר וחותנו ויעלו לציון משיעים בקרוב ממש. שבת שלום וברך. בזכות הרב מצאנז בעל דברי חיים שנלחם נגד הסטרח היום היורצייט שלו, מה כאן עומד ומשמש, הפתם עומד ומשמש, שילחם מלמעלה נגד הסטרח וינצח אותם, שלא יישאר זכר מהם, לא יישאר שריד ופליט מהם, וישאר רק כוח הקדושה, שזה עם ישראל, שומרי תורה ומצוות, על כל פנים מאמינים בתורה ומצוות, ונזכה לכל הישועות. שבת שלום.